הסף מושיק רוט הגיע לתל אביב. המסעדה החדשה שלו כבר מרעישה את העיר, וחובבי אוכל מחכים בקוצר רוח לתאום מהיצירות הקולינריות שלו. המוניטין של רוט הולך לפניו. הוא ידוע במנות חדשניות ומרכיבים איכותיים. המסעדה שלו באמסטרדם זכתה בשני כוכבי מישלן, והמיזם החדש הזה מבטיח חוויה קולינרית יוצאת דופן. סצנת האוכל התל אביבית תוססת ומגוונת, והמסעדה של רוט מוסיפה לה מימד נוסף, טעימה מקולינריה ברמה עולמית שמעלה את הרף לאוכל משובח. המסעדה נמצאת כרגע בשלב הרצה, שמאפשר לרוט ללטש כל פרט לפני הפתיחה הרשמית. הציפייה מורגשת באוויר. האווירה במסעדה מעוצבת בקפידה ומשדרת תחכום ויוקרה. כל פרט ופרט נבחר בקפדנות כדי ליצור חוויה בלתי נשכחת. העיצוב מודרני ואלגנטי, עם קווים נקיים וצבעים עדינים. התאורה רכב ומזמינה, ויוצרת אווירה חמימה ואינטימית. הישיבה נוחה ומרווחת, עם שולחנות המרוחקים זה מזה כדי להבטיח פרטיות. האפקט הכללי הוא של אלגנטיות מאופקת, מקום להירגע וליהנות מהרגע. האווירה נועדה להעצים את חוויית האוכל ולהשלים את המנות המעודפות. זהו באמת משתה לחושים. התפריט מציג את האמנות הקולינרית של רוט, עם מנות חדשניות ויצירתיות המבוססות על מרכיבים טריים ועונתיים. זוהי חגיגה של טעמים. מנות הדגל של רוט הן גולת הכותרת ומדגימות את הסגנון הייחודי שלו. שילוב של השפעות קולינריות שונות, יחד עם מנות מרהיבות וטעימות. התפריט מציע מגוון אפשרויות לכל טעם, כולל מנות צמחוניות וטבעוניות, כמו גם מנות לבשר ולחובבי פירות ים. כל מנה מוגשת בצורה אמנותית, וההצגה מוסיפה לחוויה הקולינרית, מה שהופך אותה למשתה לעיניים וגם לכך. המחירים במסעדה משקפים את האקסקלוסיביות שלה, עם עלות ממוצעת של כ-800 שקלים לסועד. זה מציב את המסעדה בקטגוריית היוקרה, מחיר שמשקף את איכות המרכיבים והשירות ללא רבב. זוהי השקעה בחוויה קולינרית בלתי נשכחת, מחיר שסועדים מביני עניין מוכנים לשלם. המחירים דומים למסעדות יוקרה אחרות בתל אביב, ומשקפים את המוניטין של הסף ואת רמתה הגבוהה של המסעדה. זוהי עדות למצוינות קולינרית. המסעדה מציעה תמורה מלאה למחיר, חוויה יוצאת דופן, אוכל חדשני, שירות ללא דופי ואווירה יוקרתית. חלק 5, מהתחלות צנועות לכוכב קולינרי, המסע של סף מושיק רוט. המסע הקולינרי של מושיק רוט הוא סיפור מעורר השראה, מלא בתשוקה ואהבה לאוכל. הוא התחיל עם תשוקה לאוכל, שהובילה אותו לגלות את עולמות הקולינריה המרתקים. ליטש את כישוריו בעבודה קשה ומסירות, וצמח להיות כוכב קולינרי בעל שם עולמי. הוא התמחה בכמה מהמטבחים הטובים בעולם, תוך כדי למידה מתמדת ושאיפה למצוינות. למד משפים בעלי שם עולמי, ופיתח סגנון ייחודי משלו, המשלב טכניקות חדשניות. הכישרון והמסירות שלו זיכו אותו באחרה, בפרסים ובתארים רבים, כולל הערכה רבה מקולגות. כולל שני כוכבי מישלן למסעדה שלו באמסטרדם, הישג מרשים לכל הדעות. הוא הפך לדמות מוערכת בעולם הקולינריה, משפיע ומעורר השראה. המסע של רוט הוא עדות לתשוקה שלו, ולרצון הבלתי פוסק לחדש וליצור. סיפור של התמדה ועבודה קשה והשראה לספים צעירים המתחילים את דרכם. זהו מסע המונע על ידי יצירתיות וחדשנות, הממשיך להפתיע ולרגש. חלק 6, מורשת של מצוינות, ניצחונו של רוט באמסטרדם. המסעדה של רוט באמסטרדם הפכה למוסד קולינרי, זכתה בשני כוכבי מישלן והפכה ליעד לחובבי אוכל מכל העולם. המסעדה מושכת אליה מבקרים רבים, כולל מבקרי אוכל ידועים ושפים אחרים שבאים ללמוד מהטוב ביותר. היא ביססה את המוניטין של רוט כשף צמרת, והפכה אותו לדמות מוערכת בעולם הקולינריה. הצלחת המסעדה נובעת מכמה גורמים, האוכל החדשני, השירות ללא דופי והאווירה האלגנטית. כל פרט במסעדה מתוכנן בקפידה כדי להעניק חוויה בלתי נשכחת.
הפריט מציג את היצירתיות של רוט, עם מנות יפפיות וטעימות כאחד, המבוססות על מרכיבים טריים ועונתיים. זוהי יצירת מופת קולינרית שמדגישה את תשומת הלב לפרטים הקטנים. מורשת המסעדה באמסטרדם ממשיכה להוות השראה למיזם החדש של רוט בתל אביב, וקובעת סטנדרט גבוה למצוינות. המסעדה החדשה בתל אביב כבר מעוררת ציפיות גבוהות בקרב חובבי האוכל. זוהי עדות לגאונות הקולינרית של רוט ולמחויבותו לחדשנות ולמצוינות. חלק 7. ליטוש השלמות, שלב ההרצאה. ההרצאה היא שלב קריטי שמאפשר למסעדה לבחון את התפעול, לאסוף משוב ולדייק כל פרט. ההרצאה סגורה לקהל הרחב ומיועדת לחברים, משפחה ואורחים נבחרים, מה שמאפשר סביבה מבוקרת וקבלת משוב חשוב. המשוב הזה משמש לבצע התאמות בתפריט ובשירות, כדי להבטיח חוויה חלקה ומושלמת. זהו חלק חיוני מתהליך ההכנה. ההרצאה היא תקופה של ליטוש, זמן לשקלל כל היבט וצעד קריטי לפני הפתיחה הגדולה. זוהי הזדמנות לשאוף לשלמות. חלק 8. הצצה לעתיד, התרחבות וחדשנות. לרוט יש תוכניות אמביציוזיות לעתיד. הוא מתכנן להרחיב את היצע המסעדה, להציג מנות חדשות ומרגשות, וליצור חוויה קולינרית דינמית. הוא מחויב לחדשנות, כל הזמן בוחן רעיונות קולינריים חדשים, מת אקספרימנטינג עם טעמים וטכניקות שונות, ודוחף את גבולות היצירתיות הקולינרית. הוא מתכנן לערך אירועים מיוחדים שיציגו את כישוריו הקולינריים, יציעו חוויות אוכל ייחודיות וימשכו חובבי אוכל מכל העולם. החזון של רוט הוא ליצור יעד קולינרי, מקום שבו אנשים יכולים להתאסף וליהנות מאוכל יוצא דופן, ולהשאיר חותם מתמשך על סצנת האוכל התל אביבית. חלק 9. הרנסנס הקולינרי של תל אביב, ההשפעה של רוט. סצנת האוכל התל אביבית משגשגת, עם מגוון רחב של מסעדות יוקרה. זוהי כור היתוך של מטבחים שונים, המציעה חוויות קולינריות מגוונות. עיר הידועה בתרבות האוכל התוססת שלה, המושכת מבקרים מכל העולם. המסעדה של רוט מוסיפה מימד חדש, עם עיצוב מודרני ואלגנטי. מעלה את רמת סצנת האוכל של העיר, מושכת תשומת לב בינלאומית ומבקרים רבים. ומחזקת את המוניטין של תל אביב כגן עדן לחובבי אוכל, עם ביקורות חיוביות מכל העולם. המסעדה של רוט מביאה פרספקטיבה ייחודית, המשלבת יצירתיות וחדשנות. המשלבת השפעות בינלאומיות עם מרכיבים מקומיים ויוצרת שילוב טעמים מרתק ומיוחד. נוכחותו מהווה השראה לספים אחרים, מעודדת חדשנות ויצירתיות ומביאה רעיונות חדשים. הוא מעלה את הרף לאיכות ומצוינות, עם דגש על פרטים קטנים. רוט תורם להתפתחות הנוף הקולינרי של תל אביב ומשאיר חותם בלתי נשכח. חלק 10. לחיים לעתיד, מורשתו של רוט ממשיכה. המסעדה החדשה של רוט היא עדות לתשוקה שלו, חגיגה של המסע הקולינרי שלו, והבטחה לדברים מרגשים שיבואו. לחיים לעתיד. מורשתו ממשיכה לצמוח, והוא מהווה השראה לדור חדש של שפים, דוחף את גבולות החדשנות הקולינרית, וקובע סטנדרטים גבוהים למצוינות. המסעדה שלו היא מתנה לתל אביב. מקום שבו אנשים יכולים לחוות קסם קולינרי, יעד לחובבי אוכל מכל העולם ומגדלור של זוהר קולינרי. העתיד נראה מזהיר עבור רוט והמסעדה שלו. האפשרויות הן אינסופיות, המסע הקולינרי נמשך, והעולם מחכה ליצירה הבאה שלו. חלק 1-10, הזמנה להתפנק, חו את ההבדל של רוט. המסעדה של רוט היא הזמנה להתפנק, הזדמנות לחוות מצוינות קולינרית, לטעום טעמים ייחודיים ולחקור את עולם האוכל המעודן. המסעדה מציעה חוויה ייחודית המשלבת אוכל חדשני עם שירות ללא דופי ואווירה יוקרתית, ויוצרת חוויה קולינרית בלתי נשכחת. זהו מקום לחגוג אירועים מיוחדים, ליהנות מארוחת ערב רומנטית, להתאסף עם חברים או משפחה וליצור זיכרונות בלתי נשכחים. המסעדה של רוט היא יעד חובה, הרפתקה קולינרית שמחכה להתגלות, חוויה שתגרה את בלוטות הטעם שלכם. זוהי הזמנה להתפנק בהבטחה.